ערב טוב לכם, צופות וצופים, וערב טוב לך, בועז. ערב טוב, אראל. אם כן, יש לנו אינדיקציה. כן, יש לנו אינדיקציה. נולד מונח חדש במשפט הפלילי, לא צריך ראיות, לא צריך עובדות. יש לנו אינדיקציה. אנחנו מדברים כמובן על כתב האישום המתוקן בתיק 4000, שאולי כן. היה מוטב, לו לא היה מוגש וכו', אבל תשמע, הסיפור הזה הוא כבר מעבר לגיחוך, הוא עצוב, כי אנחנו מדברים על הדמוקרטיה הישראלית, אנחנו מדברים על המשפט החשוב ביותר בהיסטוריה של הדמוקרטיה הישראלית, כשמה שהפרקליטות איתו בית או לבית משפט, זה 5 פניות של ראש הממשלה ב-4 שנים לוואלה, ואינדיקציות. מה תגיד? קודם כל, בוא, אתה יודע, אני אשכרה רותח, אבל אתה יודע, אני מנסה ככה... למה? תרתח, לא, תרתח. לא, אני מנסה. תרתח, עזריאל, תרתח. קודם כל, נגיד, ויש להם אינדיקציות, נגיד. כן, נגיד. קודם כל, אין כאן שום בעיה. הרי כולם עושים את זה. מה זה? והרבה יותר ברור. מזה, גם אתה יודע, יותר טוב מהרבה אחרים, וגם אני, אנחנו מקבלים הודעות משרים וחקים וכולם. כולם עושים את זה שנים, על גבי שנים. זה תשאל אותי, זה אל תשאל אותי, אנחנו מכירים את הכל. אבל אתה יודע מה, אני רוצה לדבר קודם כל על המילה הזאת, אינדיקציה. כן. על ההמצאה הזאת, על העבודה בעיניים. הרי את האינדיקציות האלה לא יראו לבית המשפט בהתחלה, ולא מסרו את החומר, כי אין להם כלום. האינדיקציה היחידה שקיבלנו היום, שלפרקליטות אין כלום, אין ראיות. זאת האינדיקציה שאנחנו קיבלנו. עכשיו, מה זה אינדיקציה? אני רוצה להסביר באמת לציבור בבית, כי זורקים להם מילים, אתה יודע. כן. מילון נתניהו המלא, השלם. אנחנו נדבר בזה מלא בתוכנית. כן, אבל זורקים להם את המילים האלה. כשהיינו בצבא, ביחידה קרבית, גם אתה וגם אני, על הגדר, בלבנון למשל, היה חשש לחדירת מחבלים או משהו, עוד לא היו מקפיצים כוחות. היו אומרים, צריך לפחות שתי אינדיקציות. כי אינדיקציה זה לא... צריך לראות חתך בגדר, צריך לראות גם נגיעה, או איזה כזה, או עקבות, משהו צריך לראות, לפחות שתי אינדיקציות. אגב, גם כשהיו שתי אינדיקציות, ברוב המקרים לא היו בכלל חדירות. יתרה מזאת, עד המדינה, זה לא מספיק שיש לו אינדיקציה ואומר, אני דיברתי, הוא צריך להראות שהוא דיבר, הוא צריך להביא הוכחה. מה אנחנו למדים מכאן? 145 פניות ב-4 שנים של דוברות של ראש ממשלה, חברים, זה כלום. כלום. רק אני יכול להראות פה בפלאפון שלי, אני לא אעשה את זה, פניות של עשרות פוליטיקאים. וצריך לומר, אם החבר'ה מצלח הדין היו לוקחים פלאפונים מכל המערכת הפוליטית ומכל העיתונאים, הם היו מוצאים שם חבו דרבו. אז מה הקטע פה? אגב, איך הלכתם על הדבר הזה? אגב, כשאתה אומר אם היו לוקחים טלפונים... בישום תקדימי! אם אתה אומר שלוקחים טלפונים של השרים, של חברי הכנסת, לנתניהו גם אין טלפון, צריך לזכור. הוא אפילו, אתה יודע, מצב מתחת. אין שום דבר. לא יכולים למצוא שום דבר. תיק תפור. תיק תפור לגמרי. אגב, ואם אנחנו מדברים על אינדיקציה, יש אינדיקציה שיאיר לפיד מחק את הפגישות שלו עם נוני מוזס. לא, זה לא אינדיקציה. יש ראיות. הוכחה, עובדה. כן, ואז שפנינו לגברת ליאת בן-ארי, שאין עליה אינדיקציות. יש בפירוש עובדות. שהיא רימתה ופיצלה לפני שהיה לה היתר. בניסיון כמובן להימלט מתשלום היטל השבחה, כולל השתתפות במכרז שאסור היה לה להשתתף בה. זה לא אינדיקציה, אלה עובדות. ויש לנו עובדות שאיתן כבל למשל נפגש בידיעות אחרונות, ואחר כך מגיש הצעת חוק. לא אינדיקציה, עובדות. לא אינדיקציה, עובדות. ויש לנו עובדות שציפי לבני מביאה חוות דעת על חוק ישראל היום לישיבת ממשלה, חוות דעת חיצונית של ידיעות אחרונות. ושכחת את מנדלבליט, מה קרה? ויש לנו, אינדיקה חסר, אבל אני רוצה להראות לך משהו שהוא באמת, הוא יותר מאינדיקציה. יש לנו פה עכשיו הוכחה להתאמרות באישה, בפגיעה בזכויות אזרח, בפגיעה בחופש הביטוי. איילה חסון אמנם הראתה את זה ביום שישי, אבל תמיד טוב לראות את הדבר הזה כדי שנבין מה זה אינדיקציה ומה אלה, מה הן עובדות. בוא נראה. מול 5 ילדיי. נכון, שלום. שלום לכולם. שבת שלום. אין שום בעיה. קרה משהו? לא, מה פתאום. אתה עצרת לי טוב את ה... מה? מה אני צריך להזדהות? מה אני צריך להזדהות? כן, אני מבקש. מה קרה שם בדרך? היא אמרה לי שהפרשת משפטים. אמרתי לו, פרשת משפטים. ו? בושה. הבנתי. אוקיי. רק תעודת זאת. השוטר מתעקש שתעלה לניידת ולא הוא יעזוק אותה. לא נעים לי. אני לא עולה לאוטו בשבת. אני לא רוצה לעצור אותך, גברת. אני שומעת שבת. אני מבין, אבל אם תעצרי, אז בכל מקרה תצטרכי לעלות. זו עבירה יותר גדולה מכל העבירות שמיוחסות לראש הממשלה, שאין פוליטיקאי אחד בארץ, ואין דובר אחד בארץ, שלא מתקשר לעיתונאים ולמולים ולעורכי עיתונים. ותשנו כותרות, ותעשו ככה. או שמענים, לא נתראיין, אם תשנו אותנו ככה. לא חסר דוגמאות.
פשוט בושה וחרפה. את כל מדינת ישראל, פרקליטות מדינת ישראל סוחבת. אינדיקציה. אינדיקציה. טוב, בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי, טרור האבנים בבנימין. תושבת שילה בת 43 נפצעה קשה. ילדיה ששהו ברכב לא נפגעו, צה"ל במצוד אחר המחבלים. 79 ימים לבחירות, נתניהו בעקבות הקול הערבי, סער מצרף עריקים מהליכוד, והשמאל ממשיך להתפצל. מיד באולפן, שרת התחבורה מירי רגב. משפט נתניהו. לאחר הביקורת והחלטת בית המשפט כי כתב האישום שהוגש לקוי, הפרקליטות הגישה כתב אישום מתוקן כנגד ראש הממשלה. מיוחד לערוץ 20, הבכיר הפלסטיני שמזהיר מהשתלטות חמאס וטוען ששלום אפשר להשיג רק עם הימין בישראל. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז, ואנחנו ממהרים לקובי פינקלר עם עדכון. עוד לא על הקו. עם כפיגוע אבנים בבנימין, לא רחוק מנווה צוף, אזור מועד לפורענות ישראלית, נפצעה בינוני. בהתחלה הדיווח היה על פגיעה קשה, ליד ילדיה. אנחנו מתחת הרושם שהסכנה היא כמובן מנוער הגבעות, בלי שום קשר לאירועים הקודמים, אבל בסופו של דבר, הפיגועים היומיומיים, שעה בשעה, עשרות ביום, לא מדווחים. כן, הרוב לא מדווח, ואני אסביר גם למה. ונפגע. אתה יודע, אני באמת, יש דבר אחד שאני יכול לדעת לעצמי, אני מומחה, לא אינדיקציה, מומחה בנושא של הפיגועים. אני עוקב אחרי זה יום-יום, אנחנו מקבלים גם מאנשים שמדווחים לנו, ולא מדווחים למשטרה. עכשיו, אתה שואל, למה אתם לא מדווחים למשטרה? הוא אומר, שמה, אין לי נזק, אני לא צריך פה פיצוי כספי או שמאות וכאלה, אז מה אני אדווח להם עכשיו? לבוא לתחנה, בלבלים לי במוח, 3, 4, 5 וגם לא יקרה עם זה כלום. זה חוי, או, לקחת הפואנטה, ולא יקרה עם זה שום דבר, אז אני לא מדווח. רוב הפיגועים לא מדווחים. כלומר, רוב הפיגועים הם השלכות אבנים, לפעמים פוגעות, לפעמים לא פוגעות, אזרחים אפילו לא... לא מדווחים. לא מדווחים, כי הם יודעים שאין טיפול, כי ימר שי, הפשיעה המיוחדת עוסקת רק בפשיעה יהודית, אז אין להם זמן לעסוק בפשיעה... ואנחנו מדברים על... אגב, זה נכון, אם אנחנו כבר, אתה מזכיר לי צריכת הפתיחה, גם פרקליטות וגם המשטרה, כשאתה 4 שנים עוסק רק בעניין אחד, לבדוק בכל דרך אפשרית, אם ראש הממשלה יתערב או לא יתערב בסיפור שלו. לנסות להפוך את האינדיקציות לראיות. זה ראיות, כן. אז ברור שאתה מזניח את שאר הדברים, את מה שנקרא את הביטחון האישי. כי כל המשאבים של המשטרה כמעט, כל תשומת הלב התקשורתית, הולכת לפקקת תיק הזה במקום לדברים האמיתיים שמסכנים חיים. מסכנים חיים יום-יום, אתה יודע, דברים מטורפים שמתרחשים, ואני חייב לומר לך שבשנים האחרונות ירושלים... עולה בכמות הפיגועים על יהודה ושומרון. זה פשוט בלתי נתפס. אנחנו מדברים אתמול, סיכום של 24 שעות האחרונות, 22 פיגועי אבנים ותעבירה, רק מה שדווח. זאת אומרת, מה שאזרחים דיווחו, חטפתי, קיבלתי, לא מה שעבר לידם. והדברים מטורפים, תשמע, אני רוצה להראות לך סרטון. כן. סרטון משכונת הטור, כאן לידינו, בירושלים. כן. בית החושן, יהודים גרים שם, בוא תראה מה הערבים המחבלים עושים ליהודים, איזו ריבונות יש לנו, איזו משילות יש לנו. תראו את הקטע הבא, מה שהתרחש שם אתמול. מה שאנחנו רואים, כן, בוא, אז תתאר לנו. זה ירי זיקוקים בחינון ישיר לעבר החלונות של הבתים במטרה לפגוע ולרצוח. אני אזכיר לך, לוחם אגב שאיבד עין מזיקוקים. זה הסיפור כאן, עומדים, ותראה כמה זמן. הם גמרו את התחמושת, פשוט אם הייתה להם היו ממשיכים, כן. אף אחד לא מגיע בכלל. ירושלים! מדהים, בעטור, מילא תגיד בשכונות שמעבר לגדר, כפר עקב כן, וכאלה. כן, נגיד, גם יכול... זה לא מקבלים, אבל לא נגיד, בסדר, נגיד. אבל בוא נגיד, נגיד. כאן מדובר בשכונה שיושבת מעל הר הצופים, ואתה... בירת ישראל. בירת ישראל, עם כוחות משטרה לא מעטים באזור. איך קורה דבר כזה? אבל אין. אם אנחנו כבר מדברים גם על, על המשטרה, ברשותך, אנחנו הרי אומרים, זה משפט שמזוהה כבר, אכיפה בררנית היא רשע. גם בפיזור הפגנות, בוא נראה אתמול, שתי הפגנות בירושלים, אחת בבלפור ואחת מול המטה המרכזי. בואו נראה. לא בטלפון! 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 לא
עיתונאי. צילום של מוטי קסטל, זה קשור באזור ההפגנות, עוד מעט אנחנו נראה את שני הסרטונים שאתה דיברת עליהם, אבל זה מוטי קסטל רואה פשוט שוטרים רצים באטרף לעבר מישהו, אז הוא מצלם, הם עוד לא קולטים שהוא, לא קולטים מי מצלם, ואתה רואה את הבחור הזה, הבחור הזה לא קשור לשום אירוע, פשוט היה בתוך הבניין שהשוטרים רצו אליו, הם רצו אחרי מישהו אחר, תפסו לו בפאות. רואים את זה, בוא נראה את זה עוד פעם. בוא נראה את זה עוד פעם. תופסים לו בפאות, מושכים לו. אני רוצה לראות את זה, בבקשה. מושכים לו בפאות. שימו גם קצת שני, שאני שנשמע את זה. עיתונאי. לא היו מה, באמת, הם אשכרה... אינדיקציה לעיתונאי, סוגרים את האירוע, שלא יצלמו. לא, מה שמדהים פה, מה שמדהים פה, זה באמת המשיכה בפאות. כלומר, שאני שומע דברים כאלה, אני אומר, לא יכול להיות. אני לא מאמין ששוטר ניו יורקי יעיז למשוך ליהודי חרדי בפאות. הוא לא יעשה דבר כזה. אם הוא יעשה את זה, הוא לא יהיה במשטרה באותו רגע. זה בלתי, זה לא מקובל. אני פונה לשר אמיר אוחנה מכאן. מה? למפכ"ל החדש, אתה יודע מה? חברים, אומרים שהשר אין לו סמכות. בשנת 2021, מדינה יהודית, גם אם כועסים... תהליכים. למשוך בפאות? למשוך בפאות? ואני רוצה בכל זאת להראות לך, יש לנו הסרטונים מוכנים? בואו נראה את ה... בבקשה, אכיפה בררנית מאתמול. תראו את התמונות. מצד שמאל של המסך, אנחנו רואים את ההפגנה על שערי... מצד שמאל, מצד ימין. מצד ימין אנחנו רואים כיצד המשטרה פועלת מול ההפגנה על הדרישה לחקירה חיצונית של מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. ובפירוש, בוא נאמר, ההבדל ניכר לעין, רטוב לעין. לא יאמן, אתה יודע, זה פה צרים על... על בית ראש הממשלה. בית ראש הממשלה, אתה יודע, זה לא עובר בשום מקום בעולם דבר כזה. לא יאומן. האם על הבית הלבן היו נותנים לצור ככה? ואני רוצה להגיד לך משהו. יש לי ביקורת רבה על חלק מהמפגינים אתמול, מהמפגינים שהפגינו בדרישה לוועדת חקירה. אממה, אני לא מקובל עליי השלכות אבנים ואלימות, אני באמת... לכלא לכל החיים, אני איתך בזה לגמרי. אני לא יודע אם לכלא... הפיכת ניידות, כל הדברים האלה... לא מקובל, וזה אלימות, וכל אלימות היא פושעת ורעה. ולא משיגה את המטרה בכלל. היא גם לא מוסרית וגם טיפשית. מצד שני, אני טועה, האם אנשים יכולים לעמוד ועל ביתו של ראש הממשלה, ממש הבית הרשמי, לצור עליו, על הגדרות, והמשטרה מתנהלת מולם בכפפות של משק. איפה השבת? איפה שירות הביטחון הכללי? מה זה? האם יכול להיות מצב שאנחנו נראה תמונות כאלה מהבית הלבן, שמפגינים צרים על הבית הלבן? למה הבית הלבן? מישהו יכול להתקרב לבית של אסתר חיות? או לבית של ליאת בן ארי? או לבית של מנדלבליט? מישהו יכול בכלל להתקרב? אתה יכול לשבת על ספסל ליד הבית של מנדלבליט? ראיתי את האורך דין הזה. יעצרו אותך. אני מפחד. יעצרו אותך. אתה לא מפחד במקרה שלך, אבל יעצרו אותך. לא, אני אגיד לך מה. חיות קילומטר מהבית. ליד בן ארי. טוב, ליד בן ארי זה סיפור, כי אתה לא יודע איפה הבית. כן, לא, יש כמה בתים. לא, אתה יודע, אנחנו אומרים את זה וזה, אבל זה הסיפור. על ראש הממשלה אפשר לעשות מה שרוצים. הסיפור הוא שיש פה קסטה משפטית שמנהלת את מדינת ישראל, ועושה מה שהיא רוצה, ואכיפה בררנית היא רשע, היא רשע מוחלט. הציבור רואה את הדברים. הוא לא מטומטם, הוא לא טיפש, הוא לא עדר של בבונים. הם ראו מה קרה פה בארבע שנים. והם הצביעו יותר. הם ראו את הרדיפה. והצביעו לראש הממשלה יותר. בעיניי זה באמת שערויה בלתי נתפסת. טוב, מיד אחרי... נרגע קצת, הפסקה? שמע, אני אגיד לך מה, בוא, אז אני באמת, אתה יודע, אנשים אומרים לי, מה אתה לוקח ללב? מה אתה... אני לוקח ללב, זה החיים, אני כאילו... פוגע בנו. זה החיים שלנו, חברים, אם זה מה שעושים לראש ממשלה, אם זה מה שעושים, אם ככה ברחובה של עיר, פער כזה ביחס בין הפגנות, משיכה בפאות של אדם, שבכלל לא קשור, גם אם הוא היה קשור, גם אם הוא היה עבריין, לא צריך למשוך... מה זה? פרסומות. אז
עזרנו צופות וצופים, ועכשיו נאמר שלום לשרת התחבורה, מירי רגב, הליכוד, ערב טוב גברתי. ערב טוב. טוב, טוב גברתי, מה, במה נפתח בו אז? אינדיקציות? חכה, מה אינדיקציות? בוא נפתח איתך על הסגר. יולי אדלשטיין, שר הבריאות, מתראיין פה שבוע שעבר ואומר, זה לא ממש סגר, זה סגר בלוף. ודי ברור שזה סגר בלוף. אנחנו רואים תנועה של אנשים וכולי. אז מה קורה כאן? מה, אנחנו מבלבלים, מטמטמים את האנשים? תראה, אני חושבת שזה די מבלבל את האנשים שאומרים שהסגר הוא סגר חלקי לכאורה. מערכת הבריאות, מערכת החינוך עובדת. אנשים מגיעים לעבודה כשהם לא מקבלים קהל. הכבישים מלאים במכוניות ואנשים שנוסעים. בסופו של דבר נפגעים אלה שבאמת שומרים על הסגר כמו הסוחרים והקניונים. עכשיו אנחנו רואים גם שאין אכיפה, אנחנו רואים את האנשים מסתובבים ומתקהלים. ולכן אין ספק שכרגע המצב הוא שיש עלייה בתחלואה. במצב כזה של עלייה בתחלואה, כשאנחנו עושים מאמץ אדיר, מאמץ אדיר עם החיסונים, אלופה, מדינת ישראל היא אלופת החיסונים, אתמול המחוסן המיליון. זאת אומרת, תבינו שעם עוד קצת מאמץ של החיסונים והורדת התחלואה, אנחנו בסוף יכולים לחזור, לשמוע אותך מנגן, לפני שאתה מלא לחימום את ההופעות, וגם את הכדורגל אנחנו יכולים לראות, והמצב יהיה אחר. שרת התחבורה, תראי, אני ובועז, אולי את לא יודעת, אין אינדיקציה שאנחנו שרים בממשלה. את שרה בממשלה, וזה ממשלת ישראל מחליטה, ממשלת ישראל החליטה על סגר, מה ממשלת ישראל לא יכולה לאכוף את הסגר הזה? א', אנחנו יכולים לאכוף סגר, אבל אתה רואה שיש דברים שאי אפשר לאכוף אותם, שגם אנחנו לא יכולים להגיע, וגם כוחות המשטרה. למה, בגלל פוליטיקה? לא, אין כאן שום קשר לפוליטיקה. אני אומרת לך, אני נמצאת בכל הדיונים האלה, בועז. לפעמים אני שומעת מה שאומרים, ואני אומרת לעצמי, אין לאנשים לא דין ולא דיין. יש שם דיונים שמתנהלים בצורה מאוד עניינית והחלטית. תראה מה קורה במדינת ישראל ומה שקורה בעולם. כן. תראה את ההתנהלות בעולם, תראה את אירופה מדממת, תראה מה קורה בארצות הברית, תראה את כמות המתים, תראו את כמות המתים. לא, אנחנו במדינת ישראל עם הכי פחות מתים, עם באמת, עם מצב חיסונים מצוין, עם רצון להחזיר איכשהו את הכלכלה, עם מטריה כלכלית לאותם מובטלים ולאותם אנשים שלא חזרו לעבודה ולאותם ענפים שלא חזרו לעבודה. יש כאן התנהלות, אני יודעת, לא קל. זה לא קל, אז מה עושים? אז לאן הולכים מכאן? אני חושבת שאי אפשר לעשות חצי. אני אומרת, אני לא... אין חצי הריון. אני אומרת חד וחלק. הפעם, אם אני אשמע, אני מחכה לדיון של ועדת הקבינט. אם הפעם אני אשמע שהנתונים הם כאלה, שהתחלואה מאוד מאוד עלתה, והיכולת שלנו להוריד את התחלואה בסגר קצר, אבל מעודק עד הסוף, אני חושבת שאני אלך על זה. כולל סגירת בתי הספר. כולל סגירת בתי הספר. למרות ההתנגדות של שר חינוך, עומד על רגליים אחוריות, לא מאפשר את זה. בסוף יש קבינט, ובסוף יש החלטה של הקבינט. ואז אתם באים, ובני גנץ ואנשים שלו מכחול לבן, בכנסת, עושים לכם סבוטאז'. זו הפוליטיקה שדיברתי עליה. אין ספק, אז זה בדיוק העניין, שאין ספק שיש חלק פופוליסטי, שבגללם אנחנו נמצאים גם במציאות הזאת, שרוצים להיות בסדר עם כולם, אי אפשר. אי אפשר, אנחנו צריכים להבין שצריכים לקבל החלטות ברורות וחדות, ותראה מה קרה בממשלה הקודמת לפני האחדות, שראש הממשלה ואנחנו קיבלנו את ההחלטות הנכונות, אז כל אחד בא עם הטוויטר שלו בנט, וזאת איפה צשע עם ועדת הקורונה, וזה כותב ספרים. חברים, אנחנו לא כותבים ספרים, ואנחנו לא מצייצים בטוויטר, אנחנו פועלים, מביאים חיסונים, מורידים את רמת התחלואה, אומרת הילד שקד, אומרת לערוץ 20, לשבוע טוב ישראל, אומרת שהחיסונים יקרים, היו יקרים. או, באמת, חיי אדם, אתה בוחם לחיסונים, אז החיסונים עלו $30, והיום חיסון לא $19, והם קבלו את זה עוד חצי שנה, וכמה ימותו בדרך. אז את שוקלת עכשיו שיקולים של יקר, תגידי, טעינו, ראש הממשלה עשה את הדבר הנכון. אבל כן, הם מבקרים אתכם על הכיוון הזה. בנט ממשיך להגיד שהניהול פה כישלון. אז בנט, באמת, נו, כי בנט הפך להיות לא רלוונטי. בנט הבין, בנט באיזשהו שלב, אתה יודע, הרגיש שהוא איזה קינג, כן? כי יחנו אצלו אותם מנדטים של השמאל, שעכשיו מחזירים אותו, אותו לאט לאט למקום הטבעי שלו. רגע, אז הנה, שר היה בשר מבשרו של... רגע, אם בנט לא רלוונטי, שר רלוונטי? תראה, בנט לא רלוונטי היום לכל מה שקשור בענייני הקורונה, על זה דיברתי. הוא יכול לצייץ ולכתוב ספרים ולהגיד, בסוף, מי שיש לו אחריות, זה מי שיש לו גם את הסמכות. ואנחנו, אני אומרת שוב, מתעסקים ומטפלים ומנהלים את נושא הקורונה בצורה המיטבית שאנחנו יכולים. מול הרבה מאוד אילוצים, מול הרבה מאוד קבוצות לחץ, מול ממשלה שקשה מאוד לשבת ולעשות איתה ולקבל איתה החלטות. ומול כל האילוצים האלה, ראש הממשלה מביא חיסונים, ראש הממשלה מביא
ארבעה הסכמי שלום. תראו איך נפרדנו משנת 2020, לעומת איך מדינת ישראל נפרדה משנת 2020. צריך לשים את הדברים על השולחן. אוקיי, אני, אגב, אני מקבל את הטענה, כי אנחנו רואים שבכל המדינות הדמוקרטיות בעולם יש בעיה גדולה באכיפה. זה לא רק בישראל. כנראה במדינה דמוקרטית, בשנת 2021, 2020, קשה מאוד לכפות את התנאים האלה. אבל בואי שנייה, אני רוצה לעבור אותך. מה גם שיש כל כך הרבה תנועה בפרשים? אבל למה לא תגידו את האמת? למה לא תבואו תגידו? חברים, אנחנו יודעים, אנחנו לא מצליחים להשתלט עליכם, לא מצליחים לאכוף, אבל עזבי, אני רוצה להתקדם איתך. רוצה להתקדם לעניין הפוליטי. זה שבסגר הראשון. תגידי, מה קורה בליכוד? אני רואה בליכוד. גם הצלחנו לאכוף. אפשר לשאול אותך על הליכוד? גדעון סער עוזב, הולכים איתו גם אלקין, עכשיו אנחנו מבינים שגם מיכל שיר ושרן השכל, וקרח גם הנכדה של שמיר, כביכול, מה, הם הליכוד האמיתי ואתם הקופי? זה מצחיק אותי, כן, זה מצחיק אותי. אז גדעון סער החליט לעשות החלטה, ואלקין החליט לעשות ההחלטה, בוודאי שילמו לו את השישה מיליון חובות שהיו לו כתוצאה מהריצה שלו פה בירושלים. אני חושבת שנעשו כאן צעדים שהם לא קיבלו את דין התנועה. גדעון סער אמר, אני מתמודד בפריימריז מול ביבי נתניהו. הוא בס בפריימריז, הוא אמר, אני לא עוזב את הבית, אני מקבל את דין התנועה. מה שהוא עשה, הוא פשוט ערק, הוא הלך והקים לו מפלגה. אלקין מהטעמים שלו, הרי עד לפני, יומיים לפני שהוא הלך, או שלושה ימים לפני שהוא הלך, הוא אמר שנתניהו עושה את הדברים בצורה הנכונה. אין שום קשר להיבט המשפטי שלו. הוא אחד המנהיגים הגדולים. אז מה קרה פה חוץ מאשר כיסא, וחוץ מאשר לא אידיאולוגיה, אלא כיסאולוגיה? מיכל שיר ובאמת ושרן השכל. בסדר, נו. אני מדברת, תראו, בסופו של יום צריך להבין, הליכוד מפלגה חזקה, היא מפלגה שורשית, היא לא מפלגה שבנויה על אדם בקרוב. כזה או אחר. קודם כל, שנייה, נדבר רגע על, על, על הערבים. אין לנו שום דבר נגד הערבים. ההפך, אנחנו הממשלה היחידה שכל הזמן פעלה ונתנה לטובת הערבים, מהחלטה 922, 15 מיליארד שקלים, דרך אני כשרת התרבות והספורט, מתקני ספורט, מגרשי כדורגל, אירועי תרבות, דרך תחנות משטרה ביישובים הערביים. בואו, יש היום איזה מומנטום בחברה הערבית, ותכף נדבר על ההתפקחות שלה, ולמה הם מבינים היום שהיחידי שיכול לדאוג להם זה מנהיג חזק כמו נתניהו, כי אם רואים יהודים וערבים מתחבקים בדובאי, אין שום סיבה שזה לא יקרה. אבל מה, אתם אמרתם אבל... לא לשבת עם המשותפת, לא, אז, ופתאום יש... אתם עושים רומן עם מנסור אבאס ומהתנועה האסלאמית וכולי, מה? קודם כל יש הבדל. שלא נתבלבל. לא, אתה קודם כל לא תתבלבל, כי אתה יודע לעשות ההבחנה בין הרשימה המשותפת, בין ההנהגה לבין הציבור, אוקיי. ואנחנו עושים את ההפרדה בין הציבור הערבי לבין ההנהגה. ההנהגה של המשותפת היא לא מקובלת עלינו. היא קוראת לחתירה נגד מדינת ישראל, היא מעודדת שהידים, היא מעודדת מחבלים, היא מעודדת טרור. אנחנו לא רוצים להיות איתם במסע ומתן, ולא היינו איתם מעולם במסע ומתן. אנחנו פונים לציבור, לציבור הערבי, שרוצה לחיות בטוב, שלא רוצה לשלם שום מחיר על הפלסטינאים ועל הנרטיב הפלסטיני שהם כל הזמן מובילים. הם רואים שהנרטיב הזה, איך אומרים, התפוצץ, התנפץ, כי עובדה ארבעה הסכמי שלום, עם מרוקו, עם האמירויות, עם בחריין ועם סודן, עם פרדיגמה שמדברת, שנייה, עם פרדיגמה שמדברת על שלום תמורת שלום, ולא תמורת שלום תמורת שטחים. אז רגע, אז את תומכת ברעיון של מועמד ערבי ברשימה קודם לכנסת? קודם כל, אני מעולם לא דחינו מועמדים ערבים, יש לנו גם חברי כנסת ערבים, יש לנו גם בתוך מפלגת הליכוד הרבה מאוד מצביעים שהם ערבים, ואנחנו הולכים עם הערבים יד ביד. לנו יש בעיה עם מי שנותן גב לטרור. אין לנו שום בעיה עם ערבי שחי פה במדינה הזאת, רוצה לחיות כאן בשלום, רוצה שילדים שלו ילמדו, רוצה שילדים שלו יעבדו, רוצה להתפרנס בכבוד, בדיוק כמו שאני רוצה, ואתה רוצה לילדים שלך. זה משנת ז'בוטינסקי המלאה, אמנם... ומי שהיחידי שהלך ותמך בחברה הערבית לאורך כל הדרך, הוא נתניהו. כן, אבל תמיד יזכירו לו את הערבים נעים בכמויות. נכון, למה? למה? כי הוא אמר את זה. כי היום הייתה התפקחות, כי היום יש התפקחות, היום הערבים מבינים, היום המגזר הערבי מבינים, שהשינוי הגדול, שדרך אגב חברי הכנסת של הרשימה המשותפת התנגדו והצביעו נגד הסכמי אברהם, הם מבינים שמה שעושה פה באמת נתניהו זה דבר גדול. הם מבינים שיש כאן מנהיג חזק, ואם במזרח התיכון ארבע מדינות ועוד מדינות בדרך, בעזרת השם, באות ועושות שלום עם מדינת ישראל, ומי שמוביל את זה, זה בנימין נתניהו, אז למה שהם לא יהיו בצד הזה? לכן אנחנו רוצים אותם שיצביעו לליכוד, כי אנחנו דואגים להם, ואנחנו נמשיך לדאוג להם. ואנחנו רואים אותם שותפים פה בבניית הארץ הזו. מה דעתך על השריונים, על ההצעה של נתניהו שעברה? תראה, אני בגדול תמיד בעד פריימריז.
אני בעד פריימריז, אנחנו מפלגה גדולה, אנחנו מפלגה דמוקרטית, אני בעד פריימריז. אבל צריך להגיד את האמת, התקיימו פריימריז לפני שנתיים. המציאות היא כיום שאנחנו במציאות קורונה מאוד מאוד לא פשוטה. אנחנו נמצאים במציאות כזאת שעכשיו ללכת ולהוציא כסף על פריימריז. כשאנחנו יודעים שגם חברי כנסת צעירים לא ממשו את היכולת שלהם לבוא לידי ביטוי בכנסת, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. אבל היום המחוזי בתל אביב כפה על המפלגת העבודה כי הוא פריימריז. לא, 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 אבל זה משהו אחר, זה בגלל התקנון ששונה. שם שונה תקנון ללא האישור של המפלגה. פה קבלה החלטה לגבי הפריימריז, מוסדות הליכוד אישרו את זה, ועדת חוקה, מזכירות הליכוד אתמול בלילה, היה ויכוח סוער של כמעט 100 איש אתמול בלילה בזום. כל אחד אמר את דעתו, זאת מפלגה שהיא מפלגה חיה. אבל כמה היו, כמה שריונים הוא קיבל? תראה, בסופו של יום המזכירות שישה, אישרה לו שישה. גם עוד פעם, גם שריונים, תמיד אמרתי שאני בעד פריימריז ונגד שריונים. אבל בסוף צריך להגיד את האמת, שריונים זה בסופו של יום הפרוגטיבה של ראש הממשלה. ראש הממשלה נתניהו, יש לו על פי דין את הזכות לבחור את אותם שריונים. ואני בטוחה שהוא יביא את האנשים הטובים ביותר לטובת הליכוד. מעניין, כן, טוב. לא, עוד שאלה, יש לי עוד זה. תראי, גדעון סער פוסל אתכם. הוא אומר, אני לא יושב עם נתניהו. אתם גם פוסלים את גדעון סער? אתה יודע, כשהוא אומר, אנחנו לא יושבים עם נתניהו, הוא אומר, אני לא יושב עם הליכודניקים. אותם אלה שעד לפני חצי שנה, הלכתי וביקשתי את התמיכה שלהם, חיבקתי אותם בבואר בר מצוות ובחתונות. מה שעושה פה גדעון, זה דבר מכוער, זה דבר בעיניי, זה מפלגת הבוא, זה מפלגת האולפנים, זה מפלגת רק, הוא הצטרף לשמאל שרק לו ביבי. עם כל הכבוד, גדעון סער לא יוכל להרכיב ממשלה ללא השמאל ומרץ. ומי שרוצה ימין צריך להצביע לליכוד, נקודה. כשאת מסתכלת היום על התיקון כתב האישום, מדברים על אינדיקציות, לא ראיות, אינדיקציות. איך את רואה את זה מהצד? תראה, אני חושבת שזה שבית המשפט יחזיר את זה לפרקליטות, זה כבר מרמז על משהו שהוא לא תקין. אמרנו לאורך כל הדרך שיש הרבה מאוד חורים בכתבי האישום האלה. אמרנו לאורך כל הדרך שהייתה כאן מערכת שכיוונה רק כדי להפיל את נתניהו. אמרנו שאין כאן צדק, שיש כאן המון המון סוגיות, יש כאן הדחת עדים, יש כאן עדים שנלקחו מהם עדויות בצורה לא הגונה, יש כאן המון המון דברים. בחייך לקחת ראש ממשלה לכתב אישום על סיכור חיובי, איפה היה דבר כזה? איזה סיכור חיובי? מי? נתניהו מקבל סיכור חיובי? אולי בערוץ 20. בסדר? אולי בערוץ 20. עכשיו אני אבוא לחקור אותה. אינדיקציה. אולי בערוץ 20. עשרה רגב. לכן אני בטוחה שהצדק יעשה, ואני מקווה שהצדק יעשה. כי אני יושבת היום וישבתי בוועדת השופטים, וראיתי איך זה מתנהל, ואני אומרת לכם, אני מודאגת. כאזרחית במדינת ישראל, אני רוצה שמערכת המשפט תהיה מערכת שקופה. רגע, מה ראית? ראיתי פה דילים. ראיתי פה איך אנשים בעצם מגיעים מראש עם סגירה של איזה שופטים יהיו. ראיתי שאנחנו כשניים מתוך תשע לא נצליח להוביל את הרצונות שלנו. ראיתי איך מראש שר המשפטים עושה מה שחיות אומרת לו. ואיך שלשכת עורכי הדין מזמן כבר לא מתפקדת כגוף עצמאי שמייצג את הציבור, אלא היא עובדת אצל מערכת המשפט, אצל חיות, ובעיניי זה חמור מאוד. השרה רגב, הוועדה לבחירת שופטים זה משחק מכור? בהחלט כן. כיום כן. כיום כן. אני מקווה ומצפה שוועדת השופטים תביא לידי ביטוי את מגוון האוכלוסייה בחברה הישראלית, ותיתן ביטוי גם לשמרנים, וגם לאנשים שחושבים אחרת, וגם לפריפריה. וכשאתה רואה את אותו DNA של מי שהם בוחרים, זה מאוד מאוד מדאיג אותו. הנכדה של שמיר שהצטרפה לשר אמר שז'בוטינסקי היה מתהפך בקרבו אם הוא היה רואה את הליכוד של היום. אז אני רוצה להגיד לך משהו על הנכדה. אני חושבת שזה קשור. אני רוצה להגיד לך משהו. רגע, אני חושבת שזה קשור גם בשין. מירי, אשר, את חושבת שזה... אני רוצה להגיד לך משהו גם על הנכדה של שמיר. תראה, בסופו של יום, אם היא הייתה נכנסת למפלגה של שר, והיא אומרת, אני דוקטור מיכל... דיימן. מי מכיר אותה? אף אחד. היא השתמשה בשם של הסבא שלה. מרגע זה, שהבינו שהיא נכנסה לפוליטיקה, והשתמשה בשם של שמיר, אז אני מדברת על שמיר הפוליטיקאי. שמיר הפוליטיקאי, שמה שהיא וגדעון עושים לנתניהו היום, עשו לשמיר מודעי שהוא עזב את הליכוד, הקים את מפלגת הליברלים, והביאו ביחד עם עוד פיצולים בימין, לזה שב-92 קיבלנו את רבין ואת הסכמי אוסלו. זה מה שקורה לאותם חתרנים. שמיר, גם אם היו לו ריבים קשים בתוך הליכוד,
ויהיה הסכמות עם הרבה מאוד אנשים בתוך הליכוד. מעולם לא היה עוזב את הליכוד. אני רוצה לשאול אותך רק לסיום, לפני הבחירות האחרונות, תקפו בכחול לבן, גנץ, את נתניהו, שהוא מחזיק בכמה וכמה תיקים, ועכשיו... תראה, יש שר שמחזיק בהרבה תיקים. זה, אני אומרת תמיד ככה, זה מה שטוב לימין, לא טוב לשמאל. מה שטוב לשמאל, זה תמיד בסדר. מה שמותר לשמאל מותר הכל. מותר לו להחזיק במספר תיקים, מותר לו למנות את מי שהם רוצים, מותר להם להביא את אותם אנשים עם אותו DNA, להם מותר הכל. למה? כי יש לנו כאן תקשורת שמחבקת את השמאל, את אותו קומץ, כי רוב העם הוא ימין, ורוב העם מבין שהימין זה הדבר הנכון למדינת ישראל. אבל יש כאן קובץ שמפלגת התקשורת מחבקת אותם, מלטפת אותם, וסלחנית כלפי. טוב, אני רק אזכיר שאת אמרת ששמיר מתהפך בקרבו. אני כאילו... אני אמרתי את זה, כי שמיר לעולם לא היה עוזב את הליכוד, ושמיר סבל מאותם חתרנים, ומאותו מודעי שבסוף עזב את הליכוד. זה קטע גם של ישראל הראשונה, ישראל השנייה. מירי, אני שואל אותך שאלה. רגע, שנייה, זה לא קשור. לא קשור. תראה, אותם נסיכים, תכף נדבר על הנסיכים. אין לנו זמן, אבל אני שואל אותך. אז יודע מה, תזמין אותי. זה כן ישראל ראשונה, שנייה. יש כאן עניין, כן, של פוליטיקה של זהויות. בסופו של יום, הבחירות הן פוליטיקה של זהויות, וזה דיון עמוק ורחב, ונשמח לדבר עליו. שרה מירי רגב, תודה רבה. אפילו לא אמרתי מילה על סמוטריץ'. רגע, הייתה... לא הצבדנו לחמם אותה על סמוטריץ'. הייתה אינדיקציה לסיקור חיובי פה? אני חושב שאלנו שאלות ראויות. שרה מירי רגב, שרת התחבורה, תודה רבה שבאתם לפנינו. פרסומות. חזרנו צופות וצופים, ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לעורך הדין מיכאל דבורין, יועץ אסטרטגי למשפט של הליכוד, ולעורך דין אביחי חג'בי, מומחה למשפט פלילי. שלום מכובדיי, חבריי. אם כן, בפרקליטות המדינה, מיסוי וכלכלה, הגיש היום לבית המשפט המחוזי את כתב האישום המתוקן, בעקבות דרישת בית המשפט המחוזי בירושלים, להגשת כתב אישום שהם אמרו עליו, מרוב יער לא רואים את העצים. ולכן אנחנו מתוך 315 האירועים המפורטים בנספח המקורי וכו', 350 בערך, רק ב-165 טוענת הפרקליטות נתניהו, יש לנו אינדיקציה. כיוון שאנחנו פה העלה מר גולן, שאינדיקציה זה בדרך כלל נגיעה בגדר, בצבא, פרשורקי, אתה גם היית בגבעתי, שניכם. אז אולי תסבירו לנו, נפתח בחג'בי, כי אותך אני מכיר יותר. מה זה אינדיקציה במשפט פלילי? קראת את כתב האישום. אגב, אני לא מכיר כתב אישום תוקן, אני מכיר כתב אישום חדש. זה כתב אישום חדש לחלוטין. זה אחד. שתיים, אינדיקציה זה מושג שמשתמשים בו בהליך מעצר בתחילת הדרך. זאת אומרת, זה צריך להיות איזושהי נגיעה בלבד. ומה לעשות? שאינדיקציה לא מספיקה כדי להרשיע בשוחד. בשוחד צריך קשר סיבתי בין המתת לבין הפעולה. עכשיו, יכול להיות מצב שיש אינדיקציה. זה שיש אינדיקציה מסוימת לשיחה עם עורך וואלה, או לשיחה שבו צריך לדרדר איזושהי כתבה עם הרעה, או להרים כתבה עם, לסיקור חיובי, עדיין זה לא מוכיח קשר סיבתי. עכשיו, בכלל, השאלה העקרונית היא בכלל, אגב, היינו בסיקור אוהד. מה זה הענות חריגה? יכול לבוא להיות... חמש פניות של נתניהו עצמו, זה הטענות של הפרקליטות בארבע שנים. מה זה סיקור אוהד? יכולה להיות אשת חבר כנסת, שעכשיו ביום מעשים טובים תרמה לתת, אוקיי? עכשיו, שמו בוואלה את הכתבה שלה, אוקיי? עכשיו, נניח ששמו לבקשת ראש הממשלה, אוקיי? נניח ששמו אותה בדף... לא בדף הבית, בדף השני של וואלה. יבואו אנשי, אשת ראש הממשלה, אותו אשת חבר הכנסת, איזה סיקור חיובי, אם זה הסיקור חיובי, תשימו אותי במה שנקרא בדף הבית. זה אלו מושגים שלא מתאימים לעולם פלילי. זה מושגים שהם אמורפיים. זה לא מושגים שאתה יכול ליצוק לתוכם ראיות. מי שמכיר תקשורת מבין שסיקור חיובי אחד, יעשו לו סיקור חיובי, הוא מגיד, מה פתאום? נתת לי שתי דקות. בתוכנית של גולן וסגל.
לא נתת לי 5 דקות, זה לא סיכור חיובי. אחר יגיד, זה סיכור חיובי. ולכן כל העניין הזה של הענות חריגה, אגב, הם כבר הקדישו סאה במובן הזה, שהיום חבר כנסת שיש לו איזשהו קשר לעולם התקשורת, או צריך לקבל, להצביע משהו שקשור לעולם התקשורת, הוא לא יכול לפנות לכתב. אבל פונים ולהגיד, אליי, אבל איתו, אבל לפוליטיקאים עדיין פונים. ולהגיד לו, להגיד לו. ואני מכיר, אני ראיתי את עורך מעריב זל, דנקלר, משנה כתבות שלמות, אנחנו רואים את ה... תראה, דבור, אני שנייה אחת בדבורת, תראה. אתה גם שחקן בעולם התקשורת. אתה, כלומר, אתה מופיע, אתה יש לך איזשהו היכרות. לעיתים. מה זה הדבר הזה? כלומר, לבוא ולטעון שראש הממשלה, כולל חלק מהמקרים, הוא בכלל לא היה גם שר תקשורת, אז איך הנגיעה הזו אליו? קודם כל, צריך להבין שגם הפירוט הזה שהם עשו, הוא לא פירוט. כי הנחיות פרקליט המדינה, אם אתם זוכרים שדיברנו בשעתו על העמדת התאגידים, כן. ברוך השם שזה הגענו אליו, אבל הנחיות פרקליט המדינה בשנת 2017, שבאות בעקבות תיקון 113 לחוק העונשין, אומרות במפורש מה צריך להיכלל בכתב האישום. עכשיו, רק שתבינו את האינדיקציה, איך עובדים עלינו, איזה חרטה הכתב אישום הזה. כן. כשהם אומרים במעורבותו של ראש הממשלה, מה זה מעורבותו? אתם טוענים לשוחד. איך אמר פה חברי? יש סיבתי. אתם צריכים להוכיח ברחל ביתך קטנה, מה זאת אומרת? וגם יסוד נפשי. אתם צריכים לכתוב. לא, אתם צריכים לכתוב בכתב האישום. בשעה 10:30 הרים הנאשם טלפון לאלף, ודרש ממנו בית. זה לא קיים, לא יכול להיות. וזה לא קיים, רגע, וזה לא כתוב. כתוב, מה הם הוסיפו? מה הקסם הגדול? הוסיפו בידיעתו או במעורבותו האישית. שטויות, גם זה לא עומד בדרישות החוק. גם כתב האישום הזה הוא לא כתב אישום. אני רוצה לשאול אתכם, הרי ראש הממשלה בכלל אין סלולר. הוא לא מסמס, הוא לא מדבר עם עיתונאים ברמה של הכתבה הזאת או אחרת. אין יד ראשונה. רגע, אם הוא עבד עם היחצן שלו, יש לו איש יחסי ציבור. בדיוק, ניר חפץ, הוא גם עד המדינה, זה העניין. סליחה, יש מקצוע כזה שנקרא יחסי ציבור, גם עורכי דין, מהסוג שלנו, סוחרים כזה איש יחסי ציבור, ותפקיד לו להרים טלפון לעיתונאי. צריך גם לזכור משהו. רגע, להגיד לו, אני מביא לך סיפור, תוציא אותי טוב, הנה תמונה יפה, מה הבעיה בזה? זה עבודה של היחצן, איך זה הגיע לדפי הפלילים, לכתב אישום, זה פשוט לא יאומן. צריך גם לזכור שעיקר הראיות, נשענות על השיחות של חפץ, או על האמירות של חפץ, ואנחנו צריכים לזכור שכתב לי אותו דבר. שכל האמירה הזו שהוא עד מדינה צריך לסיוע. לכל האמירה של חפץ צריך סיוע. זה לא מספיק שהוא אומר. צריך סיוע. עכשיו, לא מספיק שהם גם בכתב האישום לא מנסחים ברחל ביתך הקטנה את הקשר הסיבתי, בשל כך שהיה סיכור או עד ניתן על ידי ראש הממשלה נתניהו אקסוויזד, אלא כל העניין של ידיעה, וכל העניין של ידע ומודעות, זה לא מספיק לעבירת השוחד. ראו את הזיכוי בעניין של אולמרט. כשאמרו, אין דבר כזה שאולמרט לא ידע שדכנר הביא כסף לאחיו. אמר בית המשפט העליון, זה מתאים לשיחות סלון. זה לא מתאים לבית המשפט. אני אגיד לך, אבל הם ממציאים פה משהו חדש. אני רואה ככה. אומרת, במענה לפניות, אינדיקציות, הכוונה לאלמנטים ראייתיים, שקושרים את נתניהו לדרישות, למשל, התכתבויות בו צוין כי הגדול כועס, נכתב עליו, וזה כללי אצבע שמלמדים כי נתניהו דרש להיות מעורב. מאיפה אתם יודעים שהוא דרש להיות מעורב? תשחץ או כתב אישום. מה זה כללי אצבע? מה זה הדבר הזה? מה זה? זה המשפט? תשאירו, סליחה. המשפט הכי חשוב בתולדות מדינת ישראל. משפט שוחד. זה משפט שוחד. ככה אתם באים לבית משפט? בסוף הם צריכים להוכיח גם את כל אותם 300 ומשהו אינדיקציות. אבל אני רוצה רגע לעזור אתכם רגע. 300 משפטי שוחד קטנים שצריך להוכיח אותם. אני רוצה לצטט אמירה מסוימת שנאמרה ככה. ביות טובת הנאה כדוגמת סיכור רועד, ביות טובות הנאה הללו לא חומריות וקשות יותר למדידה ולהוכחה, מתחייבת זהירות בייחוס טובות הנאה מסוג הזה כבסיס לעברת שוחד. אתם יודעים מי אמרה את זה? מי אמרה את זה? שופטת בית המשפט המחוזי, השופטת מרגולין, שזיקתה את שמעוני. שמעוני. שהשבית שני עיתונים. לא, זה טוב. שני עיתונים. לא, הוסיפו את שמעוני רק בשביל הכתב אישום. שיש סיכה הכי יומי. שמעוני זוכה בפעולה ברוטלית משום השבתת שני עיתונים. שני עיתונים שקנה דודי והוא זוכה מהם. אז אחרי המירות כאלו. אני רוצה הרי אותו בית משפט קבע רק לאחרונה שבית משפחה, שהבני המשפחה לא שייכם נתניהו. בני המשפחה נשארו. ואתה מבין מזה, מה אתה מבין? את חולשת כתב האישום. אתה מבין שאת כל מה שהיה להם, הם זרקו פנימה, וזה כלום. זה מעט מדי. זה קצת ממה שבני המשפחה, ממה שיעיר או שר, ביקשו ממישהו לעשות משהו. אתה מבין, זו אותה עדות של חפץ שמסייע. אין להם בשר, אחי. איך הפקליטות אותה שנייה כסף? ולכן, לא, כשאין בשר, מגבירים את הווליום, כמו שאמרו הסנה, המנוע. אני פשוט לא מצליח להבין. יש להם את הסיפור, הרי אני לוקח את הדוגמה של איתן כבל, נכון? איתן כבל נחקר באזהרה. עודה.
הודעה שהוא היה בפגישה בידיעות אחרונות, נכון. ואחרי זה הוא הולך ומציע חוק, ובכל זאת מחליטים לא להעמיד אותו לדין. תשמע, תשמע, שם אין אינדיקציה, שם יש ראיות. רגע, שנייה, אני רוצה בכל זאת, ואנחנו שלחנו לא מעט מכתבים ולא מעט פעמים, גם ליועץ המשפטי לממשלה, לפני פרידה, מיכאל, זה כאילו, אתה רואה את התקורת... Hey, אתה לומד, עזוב, רק שבוע שעבר, דחה בית המשפט העליון, מה זה דחה? גלגל אותי מכל המדרגות. בזפת ונוצות מרח. בעניין של ברק וקרן וקסנר, ששם יש לך 2.5 מיליון דולר, על איזו עסקה שאתה לא מבין מאיפה היא באה, שווקסנר לא עשתה, וברק אף פעם לא עשה, ואנחנו לא צריכים לחזור על זה, אתה בדרך כלל חשפת. אני רק נזכר. רגע, רגע, אני רק אסביר. אז אם שם אין אינדיקציות, ועמית, אתה יודע, מלא ביקורת גם כלפיי באופן אישי, ומקבל אותה באהבה. אני רק נזכר, אני חייב להגיד לך. אם שם אין אינדיקציות, אז מה יש פה? מה זה? זה לא השאלה, מה אתה עושה? מיכאל דבורי, אנחנו פשוט צריכים לעשות חילופים באופן. תודה רבה. אבל אני נזכר. אתה יודע במה אני נזכר? אני פניתי למנדלבליט כמה וכמה פעמים. אני מבקש שתבוא להתראיין אצלי. לא מוכן. לא מוכן, זה לא יקרה, זה לא זה, יש תשובות, תשובות משמעות. יש אינדיקציה שמנדלבליט קיבל סיקור חיובי, הוא פגש את דנה וייס פתאום מתחת למשרד. ומה הם אצל אחרים, ומה אצל אחרים, הכל סיקור חיובי, מה עם אלשך? מה עם שי ניצן? טוב. ולכן השאלה היא לא מה אתה עושה, אלא מי עושה. גם לך אורדין אביחי חצבי, אנחנו תוך כדי חילופים, תוך כדי באולפן. יש לנו אינדיקציה שהוא עוזב את האולפן עכשיו. יש לנו כנראה אינדיקציה שהוא עוזב את האולפן. תשמע, אנשים יכולים ללוג, אנשים יכולים לצחוק, אבל אתם הולכים פה לתיק הכי חשוב בתולדות מדינת ישראל. עכשיו, אתה יודע מה? זה מגוחך. זה באמת, זה כאילו תיק דרייפוס כתבו ילדים. שלום לברוך ידיד. כתב פרשננו לענייני ערבים. שלום, אהלן, אהלן. ערב טוב. מה שלומך? מצוין, מה שלומכם? בסדר גמור. אם כן, אתה מביא לנו היום אורח מעניין. מעניין. נכון. ראשית כל נאמר שבאחרונה מתפרסמים תחקירים, שני תחקירים, שני חלקים של תחקיר, באתר קופיה שמזוהה עם מוחמד דחלן, והתחקירים עושים למעשה במנהיגותו הכושלת של אבו מאזן. התחקירים מציגים את אבו מאזן כמי שיכול לנפילת עזה בידי חמאס, כמי שאחראי לרסקות הפתח, וגם כמי שעלול במצב כזה או אחר, תחת המנהיגות הזאת, גם להפיל את שטחי הרשות בידי החמאס. שימו לב לקטע קצר מהרעיון, ואז נציג את האורח שלנו. תודה. מאבקי הכוח הפנימיים ברשות הפלסטינית מחריפים באחרונה. היריבות הגדולה ביותר עדיין קיימת בין אבו מאזן, יושב ראש הרשות, לבין מוחמד דחלן, שהודח מהפתח בשל איבה אישית שרוכש לו אבו מאזן. תחקיר שהפיק ערוץ אל-קפיה, המזוהה עם דחלן, מצייר את אבו מאזן כמנהיג כושל, כמי שאחראי בין השאר לנפילת עזה בידי חמאס, להתפרקות הפתח, ואף לחולשתה של הסוגיה הפלסטינית בעולם הערבי. התחקיר גם מייחס לאבו מאזן שחיתות אישית. צריך לציין, הביקורת נגד אבו מאזן מצטרפת לדברים קשים שאמרה סוה ערפאת, על מנתו של יאסר ערפאת באחרונה, בגנות ההנהגה הפלסטינית, לסקרים לא מחמיאים ולביקורת חריפה מצד בכירים בעולם הערבי, הסעודים למשל. الرئيس محمود عباس مصر على الذهاب للانتخابات التشريعية الفلسطينية بسبب ضغوط أمريكية مارسها بوش الابن. محمد دحلان وقيادات فتحوية أخرى ضد إقامة الانتخابات في ذلك التوقيت بالذات. نظراً لمرحلة الوهن التي تمر بها حركة فتح 2006 احنا دخلنا الانتخابات وانا كنت اعرف رح نخسر الانتخابات لكن اخذنا قرار فاحتراماً للقرار لم اتراجع عنه وكان بامكاني اتراجع عنه والنتيجة كانت فوز حماس بالانتخابات הדברים שהוצגו בתחקיר נדחים מכל וכל על ידי בכירי הרשות הפלסטינית ברמאללה. גורמים בכירים איתם שוחחנו בימים האחרונים טוענים שדחלן משפץ את ההיסטוריה. אבל בעבר כבר ניצלה חמאס את מצבו המדרדר של הפתח, את מאבקי הכוח בתוך הרשות הפלסטינית, כדי להשתלט למשל על רצועת עזה ב-2007 ולהביס את הפתח. בסביבתו של דחלן אומרים היום כי תחת מנהיגותו של אבו מאזן, גם עתידה של הרשות הפלסטינית בשטחי איוש למשל איננו בטוח.
שלום אדוני סאמר סנג'לאווי, אני אומר נכון, איש עסקים, יושב ראש הקרן לפיתוח ירושלים ומקורבו של מוחמד דחלן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אתה אומר, בעצם דחלן אומר, אבו מאזן אחראי לנפילת עזה בידי החמאס, ואתם אומרים שזה, אבו מאזן ואנשיו, בעצם מונעים כל אפשרות להגיע להסדר עם ישראל. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי פה. רעיון ראשון צריך לומר בכלל, נכון, טלוויזיה ישראלית? אני באתי פה לערוץ 20, דווקא שאנחנו יודעים שזה חשוב לנו מאוד לדבר עם הימין הישראלי. אנחנו יודעים גם ששלום אפשר לעשות עם הימין בצד הישראלי. ואני רוצה להגיד לישראלים, לימין בישראל, שאנחנו, יש לנו אויב משותף. זה חסר דעת, אנחנו לא מכירים אחד השני. אנחנו שנינו קורבנות של שנים של הסברה נגטיבית, מדברים רק על דברים הרעים בצד השני, לא מדברים על דברים הטובים בצד השני, וזה צריך להשתנות. אנחנו צריכים לפתוח דף חדש, צריכים להתחיל להכיר אחד השני, זה עוזר לנו להגיע לשלום, ושלום אפשרי. העם הפלסטיני רוצה להגיע לשלום, יש מנהיגות רצינית, אולי הדור הצעיר, אולי בבחירות הבא, ישתנה הרבה דברים. אבל מה זה הדור הבא? מוחמד דחלן הוא מרצועת עזה. הוא עצמו גורש מהרצועה, חמאס השתלט על הרצועה. הוא הפלסטינים, העם הפלסטיני קרוע בין הפתח של אבו מאזן ויורשיו העתידיים לבין החמאס. אין פה, עם מי מדברים? זה סיפור הסכסוך בהנהגה הפלסטינית שהתחיל ב-2005, זה גרע לנו נזק עד היום. גרע לנו נזק בפתח, גרע לנו נזק בשלטון הפלסטיני, בעם הפלסטיני, ולצערי אנחנו במצב שצריך לצאת מזה. זה התחיל, והמחקר הזה, זה התחיל ברגע שהאמריקנים עשו לחץ על אבו מאזן לעשות את הבחירות ב-2005-2006. ואני חושב שהקטרים היו רוצים את זה. כן. למה? שהם היו מכינים את השטח אביב הערבי. כן. הם ידעו שבזמנו פתח לא הייתה חזקה, פתח הלך הסמל שלה, ערפאת, ב-2004, וגם היא נכשלה את הסיפור הפלסטיני, אז מה, תראה, כיוון שאנחנו לא יכולים לחזור לתוך ההיסטוריה, ואנחנו מכירים במצב הדברים הנתון, מה אתה בעצם אומר לימין הישראלי? מה אתה אומר לנניג בועז? הוא יותר ימין ממני, אני מתון. מה אתה אומר לו? איך אפשר להגיע? איזה צעדים אפשר? זה הסכם... האם אפשר להגיע לשלום? כמו עם איחוד האמירויות? הסכם סופי, או שלא צריך להגיע בכלל להסכם, צריך לחכות לדחלן, מה? תראה, א', גדר ההפרדה זה הרחיק את הפלסטינים מהעיניים של הישראלים ומהדעתם של הישראלים. אבל הפלסטינים קיימים, יש מיליונים של פלסטינים פה, יש מיליונים של ישראלים. אנחנו לא יוצאים, אתם לא יוצאים. אנחנו חייבים לחיות ביחד פה. יש כמה פתרונות, או נפרדים, שני מדינות, או גם אפשר לעשות מדינה אחת. יש אז כמה מי יכול היום לעשות את השלום עם הצד שמעבר לגדר? אם שנסתכל על הפוליטיקה לישראלית, רק נתניהו? צריך שתיים לטנגו. זה שאתה... ראש הממשלה כבר דיסקוטק כמעט שהוא עושה. כן, תראה, שאתה הצד שיש לך כוח, זה לא אומר שאתה תוכל לשים על השולחן איזה פתרון take it or leave it. צריך ששנינו נהיה בסדר עם הפתרון. ועל זה צריך לדבר. צריך לדבר עם רצון. מי ידברו? מוחמד דחלן זה הכל שצריך לחכות לו שיגיע לנסות לתפוס את השלטון? מה? תראה, אני חושב שצריך ששני המנהיגות ישנו קצת. אני מאמין שהדור הצעיר, שחלק הוא מוחמד דחלן, הוא יכול לעשות שינוי. אוקיי, אז אנחנו מחכים, אנחנו נתקדם. יש לנו עוד בחירות לעבור כאן. יש לנו, ואנחנו תמיד נשמח, אנחנו מכבדים כל אדם. יהיו עוד הסכמים בטח על הדרך. ויהיו עוד הסכמים, ונשמח לארח אותך כאן באולפן. גם, אגב, גם את דחלן, אם הוא רוצה לבוא, נשמח לארח אותו בכבוד רב. אני מאוד מודה לך, אדוני. תודה רבה שבאת לאולפנינו. זה, אתה יודע, בשורה קטנה, אבל כל דבר, כל שקורה לשלום הוא טוב. ועכשיו אנחנו עוברים לעניין אחר. שלום לעורך דין יונתן יעקובוביץ', מנהל המרכז למדיניות הגירה ישראלית.
טוב. השנה הגירה שלילית, בין היתר בגלל הקורונה, אבל מי שכן הגיעו, לפי הדיווחים, אם אני מבין נכון, 67% בכלל אינם יהודים. שיא שלילי. נכון, אנחנו קודם כל צריך להבהיר שמדובר בהגירה נטו, זאת אומרת, בעולים פחות יורדים. כן. והשנה אנחנו רואים שבאמת רק כשליש מההגירה נטו לישראל מוגדרים כיהודים על פי הלמ"ס. אז מי כן מגיע? אז באמת, כ-10% מהגירה זה הגירה של ערבים. כן. בנוסף זה אחרים. עכשיו, מה אחרים? אחרים זה כולל נוצרים לא ערבים, כן. שזו האוכלוסייה שגדלה הכי הרבה בשנה האחרונה, יותר מפי שניים מהאוכלוסייה הישראלית. אם הם באים על, על, על נכדים של... לא, זה מדובר, זה, אלה מוגדרים בעיקר כחסרי סיווג כן. דעת, שהם גם כלולים באחרים. כן. אבל אני מדבר על נוצרים לא ערבים, האוכלוסייה הזאת גדלה ב-3.6% בשנה. אתיופים הגיעו 50% מהעלייה הקודמת. לא כל, העדה, ביני את זה, אנחנו מדברים חלק, כמובן על הפלשמור. כן, בסדר, אבל זה באתיופיה. חלק מהקרובי משפחה של פלשמור מוגדרים כנוצרים, כן. זה נכון. והרבה מזה זה איחוד משפחות של אזרחים, של אזרחים ישראלים. אזרחים ישראלים שפשוט התחתנו עם... שהתחתנו עם נוצרים, אבל הבעיה זה שאנחנו גם רואים הגירת שרשרת. כן. זאת אומרת, יש לנו מקרים של מהגרים מסרי לנקה, לדוגמה, שקיבלו מעמד לרוב על ידי נישואים פיקטיביים, ואחר כך הם מתגרשים מהישראלי, והם מביאים בני זוג נוספים. אתה בן זו, אני רואה שבין המגיעים ישראלי ילד בודיסטי של... אני אומר שהבעיה בלמ"ס זה שהנתונים האלה די מוסתרים מהציבור. כי גם ילד בודהיסטי שיקבל מעמד כילד של עובדים זרים זה החלטת ממשלה. מה זה מוסתר? מוסתר במכוון? אני לא יודע, אבל אני אומר שהחברה הישראלית לא מודעת לזה, ששני שליש, זאת אומרת, אם אני אשאל אותך, אני אעיר אותך באמצע הלילה, מה מדיניות ההגירה של ישראל? אתה תגיד יהודים עולים. חוק השבות. ואתה לא תעלה בדעתך ששני שליש מהגירה נטו לישראל. ואתה לא תעלה בדעתך שהילד שלך יסתובב ברחוב ויקיר מישהו, ויכול להיות שבכלל... הנתונים האלה בוודאי מודחקים. עכשיו, הלמ"ס מכנה כל עולה, בין כל מהגר לישראל, ההגדרה החוקית היא עולה. ולכן גם ילד ניגרי של מהגרי עבודה מניגריה, וגם אישה ירדנית של תושב אל-פחם, כולם מוגדרים כעולים, ולכן הנתונים הדרמטיים האלה נעלמים. אני רואה שיש זינוק של 41% בקרב הצעירים מהמערב. לפחות זה, זה הסוכנות אומרת את זה. הסוכנות אוהבת לפמפם את ההישגים שלה, אבל בסוף היום יש לנו בעיה. זה אמנם התמונה יותר מורכבת, זה כולל אנשים שאבא שלהם יהודי ומרגישים יהודי, אבל בסוף זה שונה כאשר המיעוט הולך אחרי הרוב, לבין זה שכבר רוב ההגירה לישראל אינה יהודית. וזו ההגירה החוקית, אני אפילו לא מדבר על מסתננים ושב"חים, ולכן אני אומר, צריך להציף את הדברים האלה, צריך לדון בהם. צריך לדון בחוקה, בעצם חוקי ההגירה של ישראל. חד משמעית, זו סוגיה אסטרטגית לקיומה של המדינה. עורך דין יונתן יעקובוביץ', מנהל המרכז למדיניות הגירה הישראלית. יש לי אינדיקציה שמישהו נכנס לאולפן. אינדיקציה. שלום, מה קורה, מה נשמע? אהבתי את החליפה, זה שכל זה... כולן היה בניקוי יבש, כן, תודה, גם אתה נראה מעולה. תגיד לי, מה אתה אומר על האינדיקציות? יש אינדיק חמש... תקשיב, אני כבר הרבה זמן אומר, התיק 4000 הזה יתפוגג, יתפוגג. זה פשוט יקרוס הדבר הזה, זה קשקוש מקושקש. אני נטרף, אני רואה כאילו הכל פה, כשברגע שהם מדברים... אלף, בסדר, הבנתי, יש שם סיגרים, יש שם שמפניות, מגיל, לא יפה. כן, גם רות דוד קיבלה מתנות. לא יודע מה, הבנו, אין פה... 2000 חרטה עוד יותר חרטה. 2000 הוא צריך לקבל פרס ישראל שיוריד את דוני מוזס על הברכיים. זה פרס ישראל, אבל זה לא פשוט. ידליק מסוע. כן, להדליק מסוע. 4000, יאללה, נו באמת, מה אתם ממציאים לי עכשיו? אני אומר, אתה יודע כמה פעמים, אני שואל, אתה יודע כמה פעמים אני קיבלתי פנייה מפוליטיקאי לפני רעיון, אל תשאל אותי, כן תשאל אותי. לא, היה שם. מה זה קם עד לרגע זה? הייתה אובססיה קלה. כן, אבל האובססיה לא הייתה שלו, האובססיה הייתה שלהם. של האובססיבים. כן, תלך לאובססיבים, תעמיד אתם לדין. בבקשה. עכשיו יש לחמישה מקרים שהוא זה, על החמישה מקרים. אני כדובר עירייה לא פניתי בשמו של ראש העיר, כביכול, הוא אפילו לא אמר לי. אבל מה העניין? ואמרתי, הוא מבקש. משפחה זה, אנחנו יודעים. אדם בחטאו יומת. אמרו לי לעשות ככה. קשקוש בקשקוש. שאלה על הפטריוטים. יש לך משהו פטריוטים? סיימתם? כן. אני רוצה להקריא לכם... כן, לסיום. כן, צייץ. בערוץ 12, פיגוע בבנימין. רעייתו של המחבל היהודי ג'ק טייטל נפצעה קשה מיידוי אבנים. איזה רשעים ארורים. מהנדסי התודעה, למה אתם צופים בהם בכלל? ביי ביי, ביי ביי. ביי ביי, זהו, סיימנו. ינון עכשיו. ביי.